תגלית מדהימה. זה סנסציה מדהימה הדבר הזה. יש כאן את הזיהוי המוקדם ביותר לקנאביס, לא בארץ ישראל, אלא בכל המזרח הקדום. בהתחלה היה חוסר אמונה, זאת אומרת, לבדוק את עצמנו שוב ושוב כדי לוודא שבאמת יש לנו תוצאה שהיא תקפה מדעית. אנחנו נמצאים בתל ערד, מצודה ישראלית מתקופת הברזל, 2700 שנה לאחור. ויש כאן מקדש. אנחנו רואים כאן בעצם את החצר הגדולה של המקדש. המתקן המרובע שם זה מזבח העולה, שעליו הקריבו ממש עולות, שחטו בעלי חיים. המצודה היא לא מצודה גדולה בסך הכל, שכנו כאן כמה עשרות חיילים, אלה אנשי ממלכת יהודה, והם סוגדים לאלוהי ישראל. אנחנו נכנסים לתוך המקדש עצמו. זה האולם של המקדש. האולם הזה הוא אולם שלא יכל להכיל הרבה אנשים. סביר להניח שלא כל האנשים שהיו בפעילות בחצר היו מורשים להיכנס פנימה לתוך האולם. מן הסתם כהנים, מצולה ו-VIP. נכון מאוד. קצת מוזר להיות בתוך קודש הקודשים, אבל אני מבין שזה רפליקה, זה העתק. נכון, אנחנו בעצם נמצאים בתוך קודש הקודשים, הקירות מסביבנו הם הקירות המקוריים שנמצאו בחפירה, אבל הרצפה, המזבחות, המצבה, הם שחזור אחרי שמצאו אותם בשנות ה-60, העתיקו אותם מהשטח למוזיאון ישראל. אהרוני שחפר את המצודה גילה בראשונה את החדר הזה, שהוא בקודש הקודשים, בו הוא מצא כמה וכמה פריטים פולחניים. לקודש הקודשים עלו בשלוש מדרגות, ובשני הצדדים היו שתי מזבחות אבן, אחת גדולה יותר ואחת קטנה יותר. הכתם השחור הזה, שהוא קצת יותר גבוה, הוא בעצם החומר האורגני של השריפה של אותה קטורת. בעצם יש לנו כאן עדות לקטורת מימי בית המקדש הראשון. גילינו שעל המזבח הגדול נשרפה וכתרה לבונה על שומן מהחי, ואילו על המזבח הקטן הוכתר קנאביס על גללים של בעלי חיים. השימוש הזה ביהודה הוא חדש, הוא מפתיע. חומרים כאלה היו מאוד חשובים בתוך הפולחן בממלכות השכנות, והנה עכשיו עדות ראשונה, פעם ראשונה, גם מממלכת יהודה. מתי החלטת שאתה בודק את השרידים של השרף? עמדתי כאן והדרכתי קבוצה של תיירים, ואמרתי להם שאתם רואים את הכתמים השחורים האלה שנמצאים כאן על המזבחות, אתם יודעים, זה העדות לקטורת האחרונה שהוכתרה במקדש. ואני זוכר שכשאמרתי את זה, פתאום אמרתי, רגע, כולם בודקים עכשיו חומרים בארץ, ארכיאולוגים מאוד התחברו למדעים המדויקים, ויש כאן משהו שלא נבדק. בדיעבד התברר שהוא כן נבדק בשנות ה-60, כשמיד שמצאו את המקדש, אבל פשוט התוצאות לא היו טובות, כי מבחינה טכנולוגית לא היו אמצעים מספיקים. צריך להבין שהפולחן באותה תקופה היה מותאם למה שהולך מסביב. פולחן היה אז כי זה מה שהיה נהוג. בממלכת יהודה, כמו אצל שכנותיה של יהודה, יש שימוש בחומרים אלוסינוגנים, פסיכואקטיביים, לשינוי מצבי תודעה. בתוך עולם הפולחן יש השקעה בלהביא קנאביס, צמח שלא הכרנו בכלל, מרחוק מאוד בשביל לעשות את זה. אין לנו עדויות בארץ לסיבים, לזרעים, ברור שהצמח הזה הוא לא מקומי. יש עדיין ויכוחים מה המקור של הצמח בעולם, כנראה שהמקור שלו הוא מזרח אסיה, והוא כנראה הגיע בצורה של חשיש. סוליית חשיש היא בעצם מיצוי של תפרחות נקביות, שהחומר הפעיל ביותר בצמח הקנאביס, מרכזים אותו, והעברתו היא בעצם מאוד קלה, כי הוא מאוד יציב. זה מדהים, זאת אומרת, היכולת שלנו היום, אחרי כמעט 3,000 שנה, לבוא ולגלות את הדברים שבאמת את היומיומי שלהם, באמת להבין לעומק בדיוק מה הם עשו ואיך הם עשו, ושזה בעצם אותם צמחים ואותם דברים שיש לנו עד היום, וזה די דומה למה שאנשים עושים היום, זה פשוט מדהים בעיניי. הקנאביס לא הביאו אותו בשביל הריח, יכלו להביא מארץ לשרוף קצת מרווה. נכון מאוד. הקנאביס היה לו תפקיד אחר. יש לנו נדבך נוסף היום שאנחנו מבינים קצת יותר טוב
את הדת היהודאית. היא גם דת שמשתמשת בחומרים פסיכואקטיביים כדי לעבור, להתקדם בתודעה לכיוון האל. אם הייתי אומר לך לפני 40 שנה שנחפור ונגלה בבית מקדש יהודאי בערד קנאביס, זה יכול להיות שזה היה מרעיד את הסיפים? כן, אין ספק שהיום הקנאביס הרבה יותר נפוץ, הרבה יותר מותר ונגיש, בוא נגיד ככה, וזה הרבה פחות ירימו גבה מלפני 40 שנה. פחות מאיים. זה פחות מאיים גם, אבל עדיין זה סנסציה מדהימה. אדם מאמין שמסתכל על המחקר, שמכיר את המחקר, רואה עד כמה שהאמונה, הפולחן היהודאי, היה שונה בסופו של דבר מידת היהודית היום. וכל הנושא הזה של חומרים הלוסינוגנים כנראה נעזב באיזשהו שלב. אנחנו לא יודעים מתי. אנחנו לא באמת יודעים מה היה בבית המקדש השני בירושלים. אני בטוח שככל שהשתכללו הטכנולוגיות והאמצעים המדעיים כדי למצוא את זה בממצאים הארכיאולוגיים, ככה אנחנו נגלה את זה יותר ויותר. Thank you.